אתה תשאר, אז אתה לא באמת לא רוצה שהוא יהיה פה. אם יש מישהו שאתה לא רוצה שבוע אליך הביתה, ואם הוא בא, אז אתה אומר, טוב, תשאר. תלוי, אם אתה באמת לא רוצה שהוא יצליח בבית, אז גם אם הוא בא, אתה מעיף אותו, נכון? ואם אתה אומר, טוב, אם באת כבר תשאר, סימן שאתה לא באמת לא רוצה שהוא יהיה שם, אתה גם כן רוצה קצת. אמת או לא אמת? עניין ש... ככל שאני יותר לא רוצה להרגיש רע, ככה אני מרגיש יותר רע, נכון? לא. ככל שאתה רוצה להרגיש יותר טוב, ככה אתה מרגיש יותר רע. אז אתה אמרת את אותו דבר, לא? זה לא נכון כל כך, זה לא נכון. זה לא ככל שאתה לא רוצה להרגיש יותר רע, ככה אתה מרגיש יותר רע. זה לא נכון. יש לך בסוף לימיט של רע. כי אם לא תרגיש טוב, אם לא תרגיש טוב, לא משנה כמה רע לא תרצה להרגיש, אתה לא תוכל להרגיש יותר רע. כדי להרגיש רע זה תלוי בכמה טוב אתה מרגיש. זה לא תלוי בכמה רע אתה לא רוצה להרגיש רע. כן, בצד השני. לא, עוד פעם, אם לא יהיה לך דברים טובים בחיים, אתה לא יכול להרגיש רע. בזה זה תלוי. זה לא תלוי בכמה אתה לא רוצה להרגיש רע. זה תלוי בכמה טוב וכמה דברים טובים יש לך בחיים. אם אתה תחשוב שלא יהיה לך יותר בחיים טוב, זהו, אז גם לא יהיה לך יותר רע. אתה מתאבד. לא, אז אתה לא צריך להתאבד, אתה כבר הפכת להיות מאושר. אם אתה עכשיו אף פעם לא יכול להיות לי יותר טוב, זה אומר שאתה אף פעם כבר לא תרצה יותר שום דבר. אם לא תרצה שום דבר, אז אתה כבר רוצה את כל דבר שקורה לך. אתה רוצה לי משהו טוב, אבל אין לך אופציה. אז אתה מתכוון לומר שאתה חושב שפה אף פעם לא יהיה לך טוב, אבל אולי במקום אחר יהיה יותר טוב. אבל אם אתה חושב שבשום מקום בעולם כולו, גם אם תתאבד, גם אם זה וזה, אף פעם לא יהיה לך יותר טוב מעכשיו, כי המצב פה דפוק לגמרי, אז נהיה לך טוב באמת. אז אתה כבר לא שואף לשום דבר, אם אתה לא שואף לשום דבר, אוקיי, אז פעם אחת אתה רוצה מה שיש. ואם תגיע למצב שאתה בטוח שלא משנה מה יהיה, יהיה לך רע. זאת אומרת, גם אם אלוהים מתערב בכבודו ובעצמו, גם יהיה לך רע. אין מה לעשות, רע יהיה תמיד. אז אתה מפסיק לרצות לשנות, אז יהיה לך טוב. אוקיי, תמשיך. ואתה לא בטוח בזה. אתה לא בטוח שתמיד יהיה רע. אם אתה בטוח בזה. אם תצליח להיות בטוח בזה שתמיד יהיה לך רע, אז אם תמיד יהיה לך טוב. שאלה היא כמה רע. 100% רע. אבל לא תמיד יהיה לך 100% רע. אם תהיה בטוח שתמיד יהיה לך 100% רע, אז יהיה לך 100% טוב. אם תהיה בטוח ש50% יהיה רע, אז 50% יהיה לך טובה. אתה יכול להיות בטוח במשהו לא נכון. תשובה, אתה לא יכול להיות בטוח במשהו שהוא לא נכון. סתם אתה יכול, אוקיי? אבל מה לעשות שזה נכון? איך תהיה בטוח בזה שתמיד יהיה לך 100% רע, אם עכשיו לא 100% רע? לא 100% רע? לא. אז אתה לא יכול להיות בטוח. אז תסבול. תגדיר 100% רע, תגדיר מה זה 100% רע. שאלה מה אתה מגדיר 100% רע? שרע אקראי. מה האמת? שאז גם 100% טוב לך. שאף פעם לא רע קרה לך. אז אתה לא יכול להיות בטוח בזה שיהיה 100% רע. נכון. יש אופציה כזאת, 100% גם יש את האופציה של 100%. לבסוף, אבל יש גם את האופציה של 100%. טוב, הלאה. תראה, הסיבה שאני מוכן להרגיש קצת רע, זה כי אם אני לא ארצה רע בכלל... אני כרגע חושב שהסיבה... לא, אתה מדבר באופן אובייקטיבי. תזכור שזה רק משהו שכרגע אתה חושב אותו. אז מה אתה אומר? שהסיבה למה אני מוכן... שרוצה להרגיש קצת רע, זה פשוט כי אם אני לא ארצה בכלל רע, אז זה יהיה לזה עונש, כאילו זה, אז אני ארגיש ממש רע. זה כאילו סוג של מניפולציה. אז אתה לא באמת רוצה להרגיש רע. לא אמרת בזה כלום, אמרת אז אני לא באמת רוצה להרגיש רע, זה מה שאמרת, אמרת אין לי ברירה, אני חייב להרגיש רע. לא, אני... יש פרק יכול... בספר להיות אלוהים שנקרא השקר של לאהוב מלכתחילה ולא בדיעבד.
זאת אומרת, לאהוב את המציאות פירושו, שאתה אומר, אני בלב שלם רוצה גם להרגיש רע, וגם יהיה לי אופציה להרגיש רק טוב. לא מקובל, אני רוצה להרגיש רע כדי להרגיש רע. זה השלמות. כי אם אתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב רע בשביל להרגיש טוב, או אם כבר רע, אז בוא נפרש את זה לטובה, אז אתה לא באמת אוהב את המציאות. צריך להגיע למצב שאתה אומר, גם אם היה אופציה שיהיה רק טוב, גם לא רוצה. לא, אני רוצה גם רע בשביל שיהיה רע. גם רע או רע? לא, בוא נסתפק בגמרי. לא משנה, הראינו שהיחס שלך לרע, שאתה רוצה אותו מלכתחילה, שאתה אומר, גם אם היה לי אפשרות לבטל אותו, לא הייתי רוצה לבטל אותו, רוצה שיהיה גם רע. זה ברור קצת, כן. אה? בשביל לדעת מה אתה יודע, כי כל השיטות בעולם מלמדות אותך לקבל את הרע, להכיל את הרע. אם כבר רע, תראה את הטוב, וזה סיפורים. אבל יש מישהו שמסביר לך שכשרע, אתה צריך לקבל אותו בדיוק כמו שאתה מקבל את הטובון של אני רוצה את הרע הזה ואני לא רוצה שתיקח לי אותו. בשביל הרע, לא בשביל הטוב. גם אם אומרך הרגע האחרון בחיים, אתה רוצה להרגיש טוב או רע, אתה צריך להגיד לא אכפת לי. אתה יודע, הרגע האחרון לא יכול לצאת לך מזה שום דבר. רגע אחר אחר, רוצה להרגיש טוב או רע, מה זה משנה? זה כמו שאתה רואה משהו מכוער למשל, ואתה מסתכל עליו, אתה אומר, שנראה לך מכוער. שנראה לך מכוער, אתה אומר, לא, עכשיו אני רואה אותו יפה. עכשיו אני רואה שהוא יפה. נכון. ואני אאמין בזה שהוא יפה. לא? סוג של. אבל אני אומר, לקבל זווית שממנה אתה רוצה להרגיש רע בשביל להרגיש רע. ולא משום סיבה אחרת בעולם. עד כדי כך שאתה אומר, אני אפילו מוכן להרגיש טוב בשביל להרגיש רע. כאילו כל הסיבה שאני רוצה להרגיש טוב זה בכלל בשביל הרע. אתה כאילו הופך את כל המנגנון, במקום אני רוצה להרגיש טוב ואני מוכן להרגיש רע בשביל הטוב, אתה הופך את זה, אבל לא, אני בכלל רוצה להרגיש רע. ואני לפעמים רוצה להרגיש טוב בשביל שיהיה לי רע אחר כך. אבל אם אתה מרגיש רע, אחר כך מרגיש יותר רע, אז זה כבר מה שהיה לך רע, זה כבר טוב. עוד פעם? אם אתה מרגיש רע, ואחרי זה אתה מרגיש יותר רע מזה, אז אתה כבר מרגיש שמה שהיה לך רע, זה כבר טוב. באופן יחסי משהו פה גם לא הגיוני, כי אם אתה רוצה להרגיש רע, אז איך אתה יכול להרגיש רע? כי אתה רוצה אותו, אז איך אתה יכול להרגיש רע ממנו? אבל אף על פי כן, אתה מרמה את עצמך, אתה אומר, אני רוצה להרגיש רע, ואז אני אעשה משהו שאני אשכח שאני רוצה להרגיש רע, כדי שאני אוכל להרגיש רע. אז העיקר לא לחשוב אימו? העיקר לא, למה לא בעניין? נקרא, אני אעשה לבדוק האם באמת אני לא רוצה להרגיש רע, למה אני לא רוצה להרגיש רע? אתה תראה שזה לא מחויב, בוא אני רוצה גם להרגיש רע. תמשיך. לא יודע איפה. איפה אתה רוצה להמשיך? לאיפה אתה רוצה להגיע? אני לא מבין את זה, אני פשוט לא מבין. מה אתה לא מבין? נראה לי שאני... אם אלוהים... עושה את זה מניפולציה, כאילו. מה? נראה לי שאני עושה על עצמי איזה מניפולציה. איזה? שאני מוכן להרגיש קצת רע בשביל להרגיש טוב בעצם. אז אתה לא באמת מוכן להרגיש רע. זה בלב ברירה. אתה לא מוכן מלכתחילה, אתה מוכן בדיעבד. מה זה אומר? שאם היה לך אופציה להרגיש טוב בלי רע, אם אתה לוקח את זה או את האופציה לא, מה פתאום, איפה רע, מה בלי רע בכלל? מה קרה? תביא לי גם רע. מה דילגת עליי? מה פספסת את הרע? תביא לי קצת רע. זה נקרא לאהוב מלכתחילה. אתה אוהב בדיעבד, אתה אומר, טוב, תקשיב, תראה, אם אין ברירה, אז בסדר. תביא גם קצת רע. נכון? כן. אז אתה לא באמת אוהב את הרע. נכון? אוקיי. אבל זה סותר את כל הדיון הקודם. סותר? כן, זה ש... מתכוון לומר שלך זה נראה סותר. רגע. נכון או לא? כן. אני חווה את זה כסותר. יפה, יפה, אוקיי. קודם, אני פשוט לא מבין, יש אני מסוים שרוצה את הרע. ככל שיהיה יותר דברים, שתבין שזה רק אתה כרגע חושב ככה, ככה זה ייתן למוח שלך להתחיל לחשוב על דברים חדשים. אם כל משפט שאתה אומר, אתה תגיד, אני חושב כרגע ככה, זה בעצם המוח עצמו יגיד, מה, באמת יש אופציה לחשוב אחרת, ואז אתה פתאום תוכל לחשוב על דברים אחרים. אבל אם שאתה חושב משהו, אתה אומר, ככה זה, אז איך המוח יכול לחשוב על
עוד דבר. את הבנת? מה הבנת? זאת אומרת שאתה מרגיש את המוח שלך לחשוב בזה, ולא בצורה מחויבת, אלא בצורה אפשרית. ואז מה הוא מקבל בתמורה? שהוא יכול לראות עוד זוויות. כן. כי אם כל פעם שאת אומרת משהו, זאת אומרת ככה זה, אז את, איך, איך תראי עוד אופציות? אתה מבין למה זה חשוב? כרגע אני חושב שזה לא מסתדר. כי אם אתה אומר, תקשיב, זה לא מסתדר, סגרנו, אין מה לדבר. אתה אומר, לא, תראה, כרגע אני לא רואה איך זה מסתדר. אוקיי, וואלה, אולי יש אופציה לראות שזה מסתדר. אוקיי. אז... אני פשוט מנסה להבין... אני הבנתי מהדיון הקודם ש... זה פשוט מסקנה שאני רוצה להרגיש קצת רע. זה כאילו חייב להיות. באמת. זאת האמת בלי קשר לכלום, אוקיי. אז מתוך המקום הזה, כי עכשיו נאמר משהו שהוא סותר את זה, דבר אחד. לא, נאמר שאתה כרגע לא חווה את המקום שאתה באמת רוצה להרגיש רע. אתה מבין כרגע שאתה מוכן להרגיש רע, אבל אתה לא חווה את מה שאמרנו קודם, שאתה באמת רוצה להרגיש רע. באמת גם רוצה להרגיש רע מלכתחילה בכלל. תראה, תן לי סיבה אחת למה אתה קיים, אם לא בגלל שאתה רוצה להרגיש רע. סתם, מה האמת? שאתה יכול להגיד לא, אני קיים בגלל שאני רוצה להרגיש טוב, אבל אתה יכול להגיד אותו מידה כי אתה רוצה להרגיש רע, לכן זה בסוף שווה. למרות שזה לא הגיוני, אבל מה לעשות שזה ככה? אז תגיד, רגע, אבל אם אני באמת רוצה להרגיש רע, אז למה הוא רע לי? תשובה, כי במנגנון של עצמך עשית קומבינה לשכוח שרצית את זה, כדי להרגיש רע. אני צריך באמת לנסות להרגיש טוב, אבל אני לא יודע. ואם אתה תגלה שאתה רוצה להרגיש רע, כבר לא תרגיש רע, לכן כדי להרגיש רע, אתה גם מפריע לעצמך לגלות שאתה רוצה להרגיש רע. למה כל כך קשה לגלות שאתה רוצה להרגיש רע? כי המנגנון בנוי בצורה, כי אתה כל כך רוצה להרגיש רע, עד כדי כך שאתה בנית את המנגנון בצורה כזאת שלא תוכל לגלות שזה מה שאתה רוצה, כי אז כבר לא תוכל יותר להרגיש רע. לכן אתה עשית בצורה כזאת מנגנון, שאם תנסה לגלות אותו, לא תוכל לגלות אותו, כי אם תגלה אותו כבר לא יהיה המנגנון. אתה יכול להגיד את זה על כל דבר בכלל. שאתה לא מצליח, שאתה לא... נכון, אז אני אומר את זה, אתה כל... נכון, זאת אומרת. אנחנו מדברים על המנגנון שבניתי שככה. ומי אמר שבאמת בניתי מנגנון? אז אתה אומר איך מתגברים על המנגנון? אם הוא קיים. רבי נחמן אמר, לעתיד לבוא יתגלה השכל של הידיעה והבחירה. כי אם אתה כרגע תבין איך זה עובד, אז כבר לא תהיה לך יותר ידיעה, כבר לא תוכל יותר להיות קיים. יש דברים שכאילו לטובתך עדיף שלא תבין. אבל אם אתה אומר לא אכפת לי, אני רוצה להבין וזהו, או אני רוצה טובתי האחרת, אז אתה יודע, זה טוב שכן תבין. מה אתה רצית להגיד? זה לשאול שבעצם על החשיבה המקובעת שיש אצלי, כרגע, עדיין, מי שאני, אז יש איזה מנגנון פנימי אצלי שאני כאילו מחזיק אותו ואפילו רב עליו, בשביל עצמי שהוא ישמור על החשיבה המקובעת. המוח שלך כל כך מתוחכם, שהוא סיבך את עצמו כדי כאילו אתה רצית להרגיש גם רע. ואז המוח שלך אמר, טוב, עכשיו איך נעשה שנרגיש גם רע? אי אפשר להרגיש גם רע סתם ככה, כי אם אתה תדע שאתה רוצה להרגיש גם רע, אז אתה לא תרגיש רע. אז המוח עשה קומבינה כזאת שאתה תרצה להרגיש גם רע, שבגלל שאתה רוצה להרגיש גם רע, אז אתה כאילו תשקר, אתה תגיד, טוב, עכשיו בוא, מעכשיו מתחילים לשקר, ואז נשכח שרציתי להרגיש גם רע, ומעכשיו אפשר להתחיל להרגיש גם רע. זה דברים שאתה לא היית בחיים, אתה לא היית חושבן, אני לא חושב עליהם לבד. אני רוצה להרגיש רע, ואני משגע את עצמי לחשוב שאני רוצה להרגיש טוב כדי להרגיש רע, ואני לא זוכר את זה, כי אם אני אזכור את זה להרגיש... אבל איך פורמים את כל הקשרים האלה? כל כך הרבה קשרים. יושבים ושואלים שאלות בסיסיות, למה אני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? למה? למה, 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 מספיק פעמים, בסוף את האמת, גם רוצה להרגיש רע. זהו? ואז, אם תגלי שאת גם רוצה להרגיש רע, מצד אחד הרווחת שגילי שאת רוצה להרגיש רע, מצד שנפסדת, כי את לא יכולה יותר להרגיש רע. אם תגלי שאת זו שרוצה להרגיש רע, מצד אחד הרווחת, כי נורא, זה ניתן להרגיש רע, זה שנפסדת. כי כשגילית שזה מה שאתה רוצה, אתה לא יכול לקבל את זה יותר. אז אולי עדיף לא, אם תגלה שאתה זה שרוצה, שום דבר לא מוכן. אני יכול לשקר את עצמי שלא. אל תדאג, נכון, יפה, יפה, יפה.
אבל אז זה כבר לא אותו דבר. כי אם אתה כאילו תגלה שאתה רוצה להרגיש רע, אז מצד אחד הרווחת, וואו, הבנתי שזה מה שאני רוצה, טוב, מעכשיו כשאני ארגיש רע, אני לא אתנגד לזה. אבל עכשיו אתה לא יכול להרגיש רע, כי אתה יודע שאתה מה שאתה רוצה. אתה הבנת? כי המערכת תשובה, כי אתה רוצה להרגיש רע, ועכשיו כבר לא תוכל יותר להרגיש את זה. אם אתה תגלה שאתה רוצה להרגיש רע, מצד אחד, תקרא לך הדבר הכי טוב, כי אתה אומר, או, אז מה עכשיו כשיהיה לי רע, אני לא אתנגד לזה יותר, אין בה, אני אקבל את זה באהבה, כאילו זה טוב. מצד שני, עד שגילית זה מה שאתה רוצה, אומרים לך טוב, אבל עכשיו אתה לא יכול יותר לקבל את זה. אמרו לך, למה בדקת? כבר קודם היה לך מה שרצית, למה לא? אני חייב לדעת שאני רוצה את זה. אבל אם תדע שאתה רוצה את זה, כבר לא תוכל לקבל את זה, אתה מקבל את זה רק אתה לא יודע שאתה רוצה את זה. כמו שמגלו לך את חובד קסם, ואז זה לא נראה שחושים יותר אבל מצד שני, כשאתה מרגיש רע, אתה לא זוכר את זה. אבל אתה לא זוכר את זה במכוון. אם תגלה ש... מה? כן, יש פה משהו פסיכי. עוד פעם אתה נפלת? משהו? תגיד לי מה, אתה לא לומד. משהו שכרגע נראה לי פסיכי. מסקנה, אתה פסיכי. לא, אבל צריך, אני מנסה להבין, בסך יש תלולת, אז... כי אם אני... כרגע נתפס. אני מעלים אותו. אם תגלה שאתה רוצה להרגיש רע, אז מצד אחד זה גילוי עולמי, שאתה זה שרוצה להרגיש רע, ומצד שני, אבוד לך, אתה יותר יכול להרגיש רע. היה אחד שרצה להרגיש רק טוב. אמר, אני רוצה להרגיש רק טוב. והוא ניסה. הקומבינה הזאת. ואז זה קורא לו קומבינה. היה אחד שניסה להרגיש רק טוב. אמר, אני רוצה להרגיש רק טוב בכל מחיר. ניסה להרגיש רק טוב, רק טוב, רק טוב, רק טוב. כל מרגיש יותר טוב, או, אני מרגיש יותר טוב. מתי אני כבר הרגיש רק טוב? משהו הרגיש רק טוב, אז הוא כבר לא ידע שהוא מרגיש רק טוב. אתה מבין? כשהוא קיבל את מה שהוא רצה, אז הוא פספס את זה, הוא כבר לא יכול לדעת שהוא מרגיש רק טוב. הרי אם אתה תרגיש רק טוב, אתה לא תוכל לדעת שטוב לך. כי רק טוב לך, אז איך אתה יודע שטוב לך? אתה הבנת מה קרה? הוא רצה להרגיש רק טוב, הוא הצליח, ואז שהוא הצליח, אז הוא כבר איבד את זה, עכשיו הוא אומר, טוב, אני כבר לא יודע שאני מרגיש רק טוב, אני לא יודע מה אני מרגיש, אותו, מה אתה מרגיש? אמר, לא יודע. הוא מה לא יודע, אבל אתה מרגיש רק טוב, אני לא יודע שאני מרגיש טוב, אני לא יודע את זה, אני לא יודע מה זה לא, אני לא יודע מה זה רע, אני מרגיש רק טוב, אני מרגיש רק טוב, איך אני יודע מה אני מרגיש? אין עוד אופציה שתרגיש טוב כל הזמן, תדע. אין אופציה, אי אפשר, איך אפשר? לא יודע, שיהיה. מה, זה לא הגיוני? זה לא הגיוני, אבל איך אפשר להרגיש, איך אפשר לדעת שטוב לך בלי שיהיה לך גם מושג מה זה רע? בלי שתרגיש גם קצת רע, איך נדע שטוב לך? למה שרה... מה? למה בכלל, איך אפשר שיהיה משהו בכלל? יפה, יפה, אתה אומר, אם אפשר שיהיה משהו, אז אפשר כל דבר. יפה. מה האמת שאפשר? אפשר הכל. אבל זה כבר לא הגיוני. אם תהיה מוכן לחשוב בצורה לא הגיונית, אתה תוכל להרגיש רק טוב ולדעת שטוב לך. אבל זה רק בשכל לא הגיוני. בשכל כל זמן שאתה בן אדם נורמלי, אתה לא יכול גם להרגיש רק טוב וגם לדעת שרק טוב לך, אי אפשר. אתה צריך לבחור או להשתגע או להישאר נורמלי, ואז תמיד לרדוף אחרי הזנב של עצמך. היה אחד שרצה לעשות למישהו רע. מה זה עשה לו רע, עשה לו רע, עשה לו רע, עשה לו רע. עוד עשה לו כל כך רע, שהשני מת. עכשיו מצד אחד הוא צריך לעשות לו מאוד רע, עד שהוא מת. מצד שני הוא כבר לא יכול לעשות לו יותר רע. תאמין, אז הוא אומר, מה שאתה צריך לעשות, אתה צריך לפני שאתה רואה שהוא הולך למות, להציל אותו, כדי שתוכל לעשות לו עוד רע. אבל הוא אומר, לא, אבל אני שונא אותו, אני לא רוצה להציל אותו. אבל אם לא תציל אותו, לא תוכל לעשות לו עוד רע. תאמין את הכוונה? שזה משל. חיים קשים היו יסורי שטן ויסורי איוב. כי? קשים היו יסורים. למה? כי איוב, אז סבל, אבל השטן היה צריך מצד אחד לקרוא לו סבל. אבל להשאיר אותו בחיים. להשאיר אותו בחיים, זה יותר קשה מאשר איוב. או פה. הבנו? מה המסקנה? שמה אתה רוצה? כן, אני הבנו. מה אתה רוצה? מה המסקנה? המסקנה? מה אתה רוצה? שאני... בוא נראה מי ייתן את התשובה הנכונה. אולי מישהו ייתן את התשובה הנכונה. אז מה אתה רוצה בסוף? מה נסגר? שמה אתה רוצה? להרגיש טוב או רע? או גם וגם, או משהו אחר, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה בסוף? לא מגדיר את הרצון. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה?
טוב, אבל מישהו יש תשובה מעניינת לשאלה מה אתה רוצה? יש שאלה רגע. מישהו יש תשובה מעניינת לשאלה מה אתה רוצה? מה את רוצה? רוצה לרצות להרגיש רע. למה? בשביל להרגיש טוב. לא, זה קפה ברור. אני רוצה להציל פישים. באמת? לא. היה אחד ששאלו אותו, מה אתה רוצה? וואלה, לא יודע. דובעתי טובה. זהו, נשאר ניטרלי, לא יודע. רוצה להרגיש טוב? אולי, רוצה להרגיש רע? אולי, לא יודע כלום. אז מה מרגיש? למשל, אני נגיד אוהבת את הילדים שלי, אז זה גורם לי סבל כי אני נקשרת אליהם. זאת אומרת שאני רוצה את הסבל, כי אני רוצה גם את האהבה. אוקיי. אז איך, אני לא מוכנה לוותר על משהו. זאת אומרת שאני רוצה את שניהם. נגיד, אני לא רוצה לוותר על ההנאה, אז אני צריכה גם לרצות את הסבל. אז? כאילו... מה השאלה? איך יוצאים מזה? איך נשאר?